עכשיו, בליקוטי מורן, בדיוק על זה רבי נחמן דיבר פה בחלק א' בליקוטי מורן, בחלק א', ואיזה תורה? על התבודדות נון ב'. התבודדות זה נון ב'. אוקיי. יש אפיקורסים, פה נמצא הרעיון של המחויב הזה, לחפש את המחויב. רבי נחמן דיבר רבה על נושא של התבודדות. בן אדם צריך לעשות התבודדות כמה שיותר, פחות טוב. למה? כי זה כמה שיותר. צריך לעשות את זה ב-100%. כמה שיותר זה לא מספיק טוב. צריך 100%. בכל מקרה ככה, יש אפיקורסים שאומרים שהעולם מחויב המציאות. מה זה אומר? יש אנשים שחושבים שמה שהם רוצים מחויב המציאות שהם השיגו את זה. ולפי דעתם הרעה והמשובשת נדמה להם שיש על זה רעות ומופתים חס ושלום. במנהג העולם יש אנשים שחושבים שיש להם הוכחות שזה באמת משנה מה יקרה לך וזה באמת משנה מה יהיה, ושמה שהם חושבים שזה באמת נכון. אבל באמת הבל יפצה פיהם, כי באמת העולם ומלואו הוא אפשרי המציאות. כל מה שיש המציאות זה רק אפשרי, שום דבר פה לא מחויב. כי רק השם יתברך לבד הוא מחויב המציאות. מה זה אומר? רק מה שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף, רק מה שלא מוגדר הוא מחויב המציאות. שימו לב לטרמינולוגיה שאני משתמש, כי רק מה שלא מוגדר הוא מחויב המציאות. וכל דבר מוגדר וכל רעיון מוגדר וכל רצון מוגדר הוא לא מחויב. אבל כל העולמות עם כל אשר נמצא בהם הם רק אפשרי המציאות, כי הוא יתברך ברם יש מהם, כי כל מה שקיים פה, כל הרצונות זה הכל מכלום מגיע. ושום רצון הוא לא מחויב, וכל הרעיונות הם מהשכל, והשכל בא מכלום, ולכן שום רעיון הוא לא מחויב. ביכולתו וכוחו ואפשרותו יתברך על לבורם או שלא לבורם. והשכל יכל לשכנע אותך שמשהו אחד נכון, בדיוק כמו שהוא יכל לשכנע אותך שזה לא נכון. למה? זה שאלה? ברור. למה רבי נחמן לא אומר מפורש, כי הוא לא אומר שמשתמש במשלים ובמזוז, הוא לא אומר... אם הוא מסביר את זה ככה, לא לומד את הספר פה היום. אם אתה עכשיו צריך להעביר צופן לעתיד. למה צופן אבל? אני חושב שואל, למה... כי אין מי שיבין, לא יקשיבו. אתה עכשיו נגיד רוצה להעביר מסר אתה למישהו. אתה אומר לו הרי בפירוש, אתה אומר השכל, אומר לכם ככה וככה. אבל זה בגלל שאני חושב שתבין אותי. בזמנו לא היו יכולים להבין אותו. אם הוא אמר להם, אתם יודעים מה זה אלוהים? ההוא שמציא את השכל. אתה כופר. אז לנו את הספר. בכל מקרה, על כן בוודאי כל העולם הם לא אפשרי המציאות. רבי נחמן אומר, מאחר שהכל בא מכלום, לכן הכל אפשרי המציאות. זאת אומרת, כל הרצונות, מחשבות, חושבות, חושבות, הכל אפשרי המציאות. עכשיו, אך מיני נמשך הטעות שיכולים לטעות חס ושלום שעולם מחויב המציאות. אז למה אנשים בטעות חושבים על דברים מסוימים שהם מחויבים? למה באמת? אם זה לא מחויב, אז למה חושבים שזה מחויב? אך דע שזה נמשך מחמת שבאמת אתה שכבר נעצלו ונמשכו לשמות ישראל, אתה בוודאי העולם מבחינת מחויב המציאות וכו' וכו' וכו'. שאני אסביר לכם מה שזה אומר, זה אומר כזה דבר, זה אומר שמצד האמת, בגלל שאין הבדל בין מחויב לאפשרי, אז כל דבר הוא מחויב, כי אין הבדל במהות לצורה, מההיבט הזה כל דבר הוא מחויב, לכן אנשים חושבים שזה מחויב. אבל זה לא מהות העניין פה עכשיו, מהות אינה לי אחרת. ועיקר הכוונה שברא כל העולם, למה באמת העולם קיים? מה המטרה שהעולם קיים? בשביל ישראל היה, כדי שישראל יעשו רצונו ושיחזרו וידבקו בשורשם. המטרה שהעולם קיים זה בשביל שאתה תחזור ולהידבק בשורש של עצמך. מה זה אומר דהיינו? מה זה אומר להידבק באלוהים? דהיינו שיחזרו ויקללו בו יתברך. אתה צריך לחזור ולהיקלל באלוהים. עכשיו אתה אומר, מה זה להיקלל באלוהים? אלוהים כבר קיים, אני כבר בתוכו, מה זה להיקלל בו? שהוא מחויב המציאות, ובשביל זה נברא הכל. למה הכל נברא? כדי שאתה תיקלל במחויב המציאות. רבי נחמן במקום אחר אמר, השלמות זה לשם יתברך, ומי שנכלל בשביל השלמות, ועיקר הכלליות באחד, הוא על ידי הדעת אותו יתברך, הוא ידעתי ואיטיב. כל בן אדם דתי שתתפוס אותו ברחוב, ותגיד לו, אני רוצה להבין את אלוהים, הוא אומר לך, אי אפשר, אילו ידעתי ואיטיב. רבי נחמן אמר הפוך, אתה לא מבין את אלוהים, אם תבין אותו, תבין אותו ותהיה הוא. התפיסה הדתית אומרת, אילו דתי ואיתי, במובן של אתה לא יכול להבין אותו. אומרת אותו, רבי נחמן אמר, אילו דתי ואיתי, במובן של אתה תדע ותהיה הוא. בדיוק הפוך. זאת אומרת, רבי נחמן השתמש באילו דתי בתורה כ"א, הוא אמר ככה. בוא תחלל. עיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, איך אתה תוכל להיכלל באחד, תראה, יש שלמות רק להשם יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים, זאת אומרת, שום דבר הוא לא מחויב.
ולכן הכל חסר, כי יש לו הפך. אם מישהו נכלל בו, שזה אלוהים שהוא הנצחי, יש לו שלמות. יש לו שלמות. ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, הוא על ידי הדעת אותו יתברך. כמו שאמר החכם, אילו ידעתיו ואיתיו. זאת אומרת, הוא השתמש במובן הזה, במובן הפוזיטיבי, הוא לידעתיו ואיתיו, כי עיקר השכל הוא אדם. כן, מקום שחושב השכל, שם כל אדם, וכשיודע ומשיג בידיעת השם יתברך, הוא שם ממש, וכל מה שיודע אותם, הוא נכלל ביותר בשורש, לנו בו יתברך. זאת אומרת, פה פרדתי במובן הפוך. אילו ידעתיו ואיתיו. כל הרעיון של רבי נחמן היה להסביר לך איך לחזור למחויב. ופה בתורה נ"ב הוא מסביר את זה עוד פעם על המחויב. המטרה היא שיחזרו ויקללו בו יתברך שהוא מחויב במציאות ובשביל זה נברא, הכל נמצא. כל מה שישראל עושים רצונו של מקום ונחלים בשורשם שהוא מחויב המציאות, ככל שאתה מתקרב יותר למחויב המציאות, דהיינו ככל שאתה מנטרל יותר את עבודת אלילים. מה זה עבודת אלילים? שאתה לוקח דברים יחסיים ומתייחס אליהם כאל מחויבים. אתה משתחווה לאלילים. האלילים הם הדברים שנראה לך שהם בטוח נכונים למרות שהם לא בטוח נכונים. וככל שאתה מתקרב יותר לאלוהים, על ידי זה נכלל כל עולם שנברא בשבילם בחיוב המציאות. כי עיקר התכלית שנברא עולם זה בשביל זה, ורק בשביל זה מחויב השם יתברך לברוא את העולם. העולם קיים רק בשביל זה, וכו' וכו'. אך, לזכות לזה להיכלל בשורשו. איך אתה יכול לזכות להיכלל בתוך אלוהים? דהיינו לחזור ולהיכלל באחדות השם יתברך, שהוא מחויב המציאות, זה אי אפשר לזכות, כי אם על ידי ביטול. אתה לא יכול לזכות להפוך להיות מחויב במציאות כמו בבית ספר. אתה לא יכול לזכות להיות מחויב במציאות כי אם על ידי ביטול. מה זה ביטול? שיבטל עצמו לגמרי. מה שאתה צריך לעשות אם אתה רוצה לחזור להיות מי שהיית קודם, לחזור להיות אלוהים, להיות מחויב וכו' וכו', אתה צריך ביטול. שיבטל עצמו לגמרי עד שיהיה נכלל באחדותו יתברך. אתה צריכה לבטל את עצמך עד שתהיה נכלל באחדותו יתברך. עכשיו, מה הבעיה בביטול? בביטול, אם את מבטלת, מתחילה למחוק, את צריך בסוף למחוק את עצמך. אז למחוק את עצמך, עדיין צריכה להיות שם, כאילו. יש פה בעיה. בכל מקרה, ואי אפשר לבוא לידי ביטול. ואיך אפשר לבטל? איך בינם יכול לבטל את עצמו? כי אם על ידי התבודדות. אתה צריך לבטל לך על ידי התבודדות. צריך להתבודד. מה זה התבודדות? על ידי שמתבודד, ומפרש שיחתו בינו לבין קונו. מה זה מפרש שיחתו בינו למקונו? כוונה עושה חשבון נפש. מה אני רוצה, למה אני רוצה, מה המטרה, למה אני חי, כל השאלות האלה. ועל ידי זה אתה מתחיל לבטל את עצמך, אתה פתאום מתחיל להתבטל, עד שאתה הופך להיות מחויב. ועל ידי ההתבודדות הזאת, על ידי זה זוכה לבטל את כל התאוות והמידות הרעות, עד שזוכה לבטל כל גשמיותו ולהיכלל בשורשו. לפה רבי נחמן אומר שעיקר ההתבודדות זה בלילה, בעת שהעולם פנוי, ואני כבר אחסוך את זה כי זה לא מחויב הדבר הזה. כי הוא נתן דימוי, בדימוי הוא אמר מה שרבי נחמן אומר, אתה צריך ללכת בלילה, בזמן שכולם ישנים, למקום שבני אדם לא היו שם אפילו במשך היום. כמה שיותר להתרחק מכדור הארץ, כמה שיותר ללכת למקום, כאילו צריך לנקות את הראש שלך לגמרי מטרדות העולם, לגמרי. וההתבודדות צריכה להיות במקום מיוחד, שאנשים הולכים שם וכו' וכו' וכו'. וילך שם, שימו לב, על כן צריכים שילך לבדו בלילה, בדרך יחידי, במקום שאין שם בני אדם, ושם ילך להתבודד, ויפנה ליבו ודעתו מכל עסקי העולם הזה, ויבטל הכל, עד שיזכה לבחינת ביטול באמת. ואז הוא אומר, ואז בהתחלה אתה תבטל את הדבר הזה, ואז תבטל איזה מידה, ואיזה תאווה, מה זה תאווה רצון, אחר כך תבטל עוד, תבטל עוד מידה ותאווה, שזה עוד רצון. וככה תתנהג בהתבודדות עד שתבטל הכל. מה יקרה כשתבטל הכל, ואחר כך נשאר עד ממנו עדיין איזה דבר. ואחר כך מבטלים גם את זה, עד שלא נשאר ממנו כלום. זאת אומרת, גם אחרי שתבטל הכל, עדיין נשאר ממך משהו. ואז גם את זה צריך לבטל, ואז לא נשאר כלום. ואז שזוכה לביטול באמת, ואזי נכלל נפשו בשורשו, שהוא מחויב במציאות, אז נכלל כל העולם עם נפשו, שהוא מחויב במציאות, כי הכל תלוי בו. ואזי נעשה כל העולם על ידו מבחינת מחויב במציאות. מה שזה אומר, זה אומר כזה דבר. שימו לב, ואז כשנתבטל לגמרי, אזי הוא נכלל באחדות השם יתברך, ואז הוא בא לבחינת מחויב. הקדוש ברוך הוא מחויב וכל הדברים אפשריים, ציון, וכשנתבטל נכלל באחדותו, הוא יוצא מבחינת אפשר, נכלל מחויב. מה שזה אומר זה כזה דבר, כל המטרה של ההתבודדות, ולכן זה לא מחויב שזה יהיה בלילה. המטרה של ההתבודדות היא לבודד את עצמך מהמחויבים. עד כדי כך, כשאתה מגיע למחויב הראשון, שאומר שיש הבדל בין מחויב לאפשרי,
ואז גם את זה אתה מבטל, ואז אתה חופשי לבתוך המחויבים שהיית בהם מלכתחילה. כי מצד האמת, אתה לא באמת צריך להיות מחוץ למחויבים, אתה רק צריך לא לראות את המחויבים כמחויבים, ואז זה כבר לא מחויב שהם מחויבים. בכל מקרה זה עובד כזה דבר, כל תורה נ"ב, ההתבודדות האמיתית שרבי נחמן מדבר עליה היא לחזור למחויב. לשבת עם עצמך, מה מחויב, מה בטוח, האם זה בטוח נכון, האם אני בטוח רוצה את זה, האם אני בטוח יודע שזה ככה. דבר דבר, ככל שאתה עושה את זה יותר, ככה אתה מתחיל לרחף, רחוף, אתה מתחיל לצאת מהגוף, חוויה אסטרלית, אתה יוצא מהגוף, אתה מתחיל לחוש את עצמי, לראות את עצמך בחוץ, מתחיל להתנתק מהתחושות שלך. עד שאתה אפילו יכול להיות במקום אחר ולראות דברים אחרים, והגוף שלך יכול להישאר פה. אתה הבנת את זה? כן. יפה. מה הבנת? דבר, דבר, מה הבנת? צריך להסתכל על כל דבר ולראות אותו כאפשרי. ולראות, כאילו לא, לבטל כמה שיותר מחויבים. לא הבנתי את הסוף. איך מוצאים מחויבים? ככל שאתה לוקח יותר מחויבים והופך אותם אפשריים, ככה אתה חווה חוויה של ריחוף. מה מחזיק לך בקרקע? לא, אני חזרתי כבר. מה ריחוף? אבל בעיקרון, מה נותן לך תחושה של כבדות ועצלות וזה? הזיקים שיש לך על הידיים, מחויבים, מחויב, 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 הזיקים. את קיבלת תשובה לשאלה שלך? מה הבנת לגבייך? מה שראשי מנואל אמר, כאילו, להסתכל על הכל ולהבין שהכל זה בעצם אפשרי. ורק... לא, לא, זה כללי מדי. להסתכל על הכל ולהבין שהכל זה אפשרי, זה כללי מדי. לא, לא, צריך על כל דבר לראות שהוא אפשרי. לא להבין שהכל זה אפשרי. כן. הבנת? להבין שהכל זה אפשרי, זה הכל אפשרי כזה, לא, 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 לא. תסביר לי על כל דבר למה הוא אפשרי. למה זה אפשרי עם סוכר, אבל בלי סוכר זה יהיה אותו דבר. אין תסביר לי. לא כי הכל זה אפשרי, לא, לא. כן. על כל פרט, למה זה אפשרי ככה, למה זה אפשרי ככה, למה זה לא מחויב ככה. ככל שעושים את זה יותר ככה, החיים הופכים להיות יותר משחק. כי זה לא באמת מחויב, זה לא באמת משנה. אז אתה משחק, מתמרן מפה לשם, משם לפה. הבנו? הבנו?